במופע לנתן זך בחרנו להתמקד בספרו מות אמי. כי אנחנו מאמינים שכאשר אדם כותב על מות אמו, במובן מסוים הוא כותב גם על מותו. והדבר הנכון ביותר בינינו לאחר מותו של זך הוא למסור את העדות. עכשיו נקרא קטע מתוך ספרו של זך מות אמי. מעולם לא גילתה שום עניין בשיריי. אני לא טרחתי לספר לה, והיא לא הגיבה על השמועות שהגיעו לאוזניה, לפעמים מפי ידידים ושכנים. בלא ערעור קיבלה את פסיקתו של אבי, כי שירים הם דבר שאינו מאפשר לאדם להתקיים בכבוד, ושעל כן הם חסרי ערך. סתם בזבוז זמן. מן הסתם זכרה גם את המוזיקה של אביה, את אוניו. היא עצמה לא קראה שירה, גם לא בלשונה שלה. גם הנזירות, מורותיה בילדותה, הזהירו אותה מפני ספרות מופקרת. כוכבייך זרמו אצלי על פה לפני היות אלוהים בעולם. ורד דמך, או יוסוף בן תבי, הדיר שינה מעיניי. מתי אשתחרר מעצבונך? מתי אפטר מעיניי? ששרף בסופך לעשות את צרכייך באסלה. אשרי אדם מפחד תמיד, יש צרכים יותר חשובים. אבל בראשית הייתה המילה, ובה את מתה תמיד מחדש. לילה לילה במעלות הירח, שירך הקבצני עולה כפורח. שיר אין שני, שיר לא אני, אף כי את מתעקשת וחוזרת, אני. אני המשוררת. תחת כיפת השמיים הכחולה, שבה כוכב טוב ומזל רע, את מתרוצצת כעכבר במלכודת. בין הכתבים חולפות העונות, במקום פתרונים יש לך רק חלומות, ומבט פרוע ומפוחד בעיניים. אילו היה בנמצא שמיים, היו קרף עין נשברים, או נשברים שוב אתמול, למקרא סנטרך הכחול. משנה לשנה זה נעשה יותר מעודן. זה יהיה כל כך מעודן בסוף, היא אמרה והתכוונה לזה. אבל לי לפעמים יש הרגשה שאני תובע בזמן. יש לי הרגשה שאני תובע מזמן, היסס. זה מפני שאתה שוקע, השיבה.
זה הכל מפני שאתה שוקע, אתה יודע. אינני יודע, לפעמים אני חושב שכוחי שוב לא איתי. מעודן, את יודעת, צד אחר של שלילי. אני יודעת ואני מברכת אותך על גילויך, מברכת אותך על צבע עיניך, שום דבר אינך משאיר אחריך. ובכן, זה בדיוק מה שמדאיג אותי. ובכן, זה בדיוק מי שמספיד אותי. ובכן, זהו מה שאני מרגיש. שוב אתה טוען, אתה מרגיש בטוב, והטוב מקיף אותך. הוא כבר מסביב על כתפיך, הוא מרכיב אותך. אם תהיה סבלני, הוא עוד יחבק אותך. בסופו של דבר, הוא חייב לנשק לך. אתה יודע איך דברים כאלה קורים. אינני יודע, לפעמים אני חושב שכוחי שוב לא איתי. מעודן, את יודעת, לצד אחר של שלילי. ואני מברכת אותך על גילויך, מברכת אותך על צבע עיניך, שום דבר עליך משאיר אחריך. ובכן, זה בדיוק מה שמדאיג אותי. ובכן, זה בדיוק מי שמספיד אותי. ובכן, זהו מה שאני מרגיש. הייתה שומעת מוסיקה, הייתה נחרדת תחילה, אחר כך מתרכזת כולה בהאזנה, בעיקר בשנות דברונה. נדמה לי שזאת הייתה הנאתה האחרונה. בחודשיים האחרונים לחייה לא מצאה עוד עניין באוכל. גם לפני כן לא הייתה אכלנית גדולה. אכלה רק כדי לצאת ידי חובה. שום דבר לא יבוא
אביה המוזיקאי, שמת בגיל צעיר, הייתה אומרת, הוא חי לא טוב. הוא ניגן קצר מדי. פעם הבאתי לה קלטת של אריות מן האופרה האיטלקית, שכל כך אהבה ואבי שנה כל כך. היא הקשיבה 10 דקות ואחר כך אמרה, מה זה? נדמה לי שאני כבר לא פה. אני לא יכולתי, ניסיתי יותר מדי, שום דבר לא יבוא, שום דבר לא יבוא, מוכרחים להאמין באלוהים, מוכרחים שלבוש בלבן בלילה צעד בטוחות ואני עקבתי אחר לחתום עוד ועוד בעיניים קשות והבינות אותי שבשבילי אין עוד לא בן בלילה אבל אין גם אור יחיד המסוגל אחרי שהתעברה אמרה לי, הרי, השם שניתן לי בילדותי, אם לא אוכל לראות עוד את העולם, אז בוודאי ארצה למות. אחרי שנבהלה שאולי גילתה לי שהיא כבר עיוורת, דבר שאותו ביקשה להסתיר ממני, הצביעה לחלל ואמרה, הנה חתול, הנה כלב, הנה חתול הולך. יום אחד, אני מבקר אותה השכם בבוקר, אני פותח את דלת חדרה ורואה נזירה איטלקית רוכנת עליה ונושקת לפניה. לזאת לא זכתה מספתי איש ממטפליה, לא בבית האבות ולא בבית חולים. חסד של אמת, המעגל הקטן נסגר, היא שבה הביתה. הם, האיטלקים, יודעים. לקצת מרחב. הוא זקוק מסביבו לאיזושהי, קודם כל, לא הרעש הבלתי פוסק,
רעש זה לא רעש, אני מתכוון רק למכוניות. אני מתכוון הרעש לחדשות 20 פעם ביום. הרעש של מה שקורה כאן, הרעש לרחוב הישראלי. הרעש של כל יום איזה פרשייה חדשה שכאן מתגלה ואתה פתאום. והארץ היא קטנה מדי בשביל לאפשר את קצת הפרטי, אפילו חוני היה צריך מסביבו עיגול. כדי שלא ייכנסו לעיגול הזה. משורר זה בריאה משונה, הוא צריך עיגול קטן. תתארי לעצמך את, את, את רילקי חי בארץ. הרי הוא לא היה מסוגל לכתוב שורה. הבודד, חסר המשפחה, שחש עצמו בבית במקום שבו לא דרכה רגלו. זך אמר, קודם כל, אין לי חבר בן דורי. הייתה תקופה, שנה אחת הייתי בצבא קבע, למה? מפני שלא היה לי כסף לממן את לימודיי. בשנה אחת הזו אספתי את הכסף. הימים האלו באוניברסיטה היו הימים היפים בחיי. היפים בחיי. Bon.